שלום לכולם, כאן עידו ודניאל, בפרק של ההתחלה. אנחנו נתחיל ליגה, סיסון, נעשה את הליגה וור טור, ננסה לצפות ב1,100 שקל, זה הרבה יחסית לליגה. זה ליגה מאוד קצרה, סליחה. מצטערת. ליגה מאוד קצרה, צריכים רק 12 נקודות, לא הרבה. בקבוצה שלנו אנחנו חושבים שנצליח לנצח פה. למרות שהכמזית של הקבוצה שלנו היא טובה, הייחוד שלה, אבל בסדר, אני חושב חצי כוכבים. אני לא חושב שמשהו ימנע מאיתנו לנצח. טוב, עדיין 0-0, מאוד מוזר, אני כבר בטוח שיהיה כאן 1-0. הנה, 1-0. אחלה קשר. סוד אחלה קשר. למוין כובש שער, חשוב מאוד. כולם לקפוץ, כולם לקפוץ. כולם. יאללה, 2-0. הבעיה של אדום. לא ראיתי בכלל מה הייתה עברה, אבל... טוב, אז הכדור אצל פלי. עכשיו אצל מי הכדור? כן, אצל מי רשם משהו? עכשיו הכדור אצל טאוסה. חטאתי את הכדור. מאוד מוזר. נו, 3-0. גול. איזה גול. 3-0. 3-0, ובינתיים נראה שהליגה הזאת הולכת לנו פרפקט. טוב, אז אנחנו ננסה כמובן לנצח כאן יותר כדי לשמור על הפרש שערים וגם להרשים קצת. כן. אנחנו לא נסיים את הליגה הזאת. כמובן שלא. נעשה אולי 2 משחקים. נראה אם יהיה לנו זמן נעשה גם 3. נכון. וגם... וואו, כמה קרנות. חברים, 4 קרנות ברצף. שיא עולמי. ממש 5. וואו. זה לא שיא עולמי. הם לא יודעים להרים. מה זה חשוב? וואו, מדהים. מה מדהים. 5 קרנות ברצף. מה מדהים בזה? טוב, אז יש לנו עכשיו קרן. הנה, תודה רבה, רואים קרן טוב. הקשר המצוין שלנו. מי או משהו? נטע, אני לא יודע איך קוראים להם, שחקנים לא מוכרים לאלה. טוב, הנה, עכשיו כדור אצל למוין. פלי, איך שלא קוראים לו וגול, 5-0. איזה גול. טוב, בינתיים אנחנו מתקדמים מצוין בליגה הזאת. וואו, 6-0 אולי? כן. טוב, זה אולי המשחק הכי קל שלנו בכל העונה הזאת. ו6-0 מושלם. מה זה? אוי. מה קרה? אוי. מה? אין כאן אינטרנט?
נתניה. סליחה על ההפרעה, פשוט נתקע לנו איזה משהו באינטרנט. אז שינינו מקום אינטרנט, אבל פשוט עכשיו זה יעבוד הרבה יותר טוב. ובואו נתחיל את המשחק השני שלנו בליגה. רגע, נראה לי שקיבלנו איזה קלף. אם אני לא טועה, קיבלנו קלף. כן, קיבלנו קלף. סיסון סטארס, אני לא בטוח שזה הקלף שאני הייתי רוצה. זה קלף באמת ברונז פאק, זה לא הקלף הכי טוב, אבל זה 12 דברים, אני חושב שנוכל לקבל גם חוזים. יש לנו מלא חוזים עד עכשיו, אף שחקן לא רוצה חוזים, שזה מעולה לנו בינתיים. קוויק סייל, כאילו לאף שחקן לא נגמרו המשחקים. כן, וככה אנחנו יכולים לשמור ולאגור חוזים עד שיהיה לנו הרבה כסף. בוא נבדוק מתי כל החוזים שלנו, אפשרי? אפשרי? בואו נבדוק את זה. הנה, 33 חוזים. כמה מהם של מאמן? 0. כי חוזים של מאמן וחוזים של שחקנים זה דבר אחר. אוקיי. ועכשיו נראה את המשחק השני שלנו בליגה. הנה רינוקון מרים כדור לא טוב, לארסן לוקח לו, אבל פילה משיג עבירה. טוב, תשמעו, כפי שזה נראה משחק קודם, אנחנו קוראים פה את כל הליגה, וכן, זו ההתחלה הכי טובה שהייתה לי. אבל לא צריך לזלזל. נכון. עכשיו כדור אצל פורטילו, שמרים לפלי. לא, פלי בועט מכאן, זה לא יכול להיות שער. אל תחשבו ששכחנו אתכם, עם הטורניר. אותו נמשיך בפרק הבא. סיימנו את הטורנירים, אני זוכר, לא? לא סיימנו אותו? לא. אז אני זוכר שניצחנו את באזל. נכון, במשחק הראשון. הנה 1-0 סוף סוף. 1-0 דקה 45. יש. ממש צמוד למחצית. יש. אם אנחנו מצליחים כאן, אנחנו יכולים אולי להבטיח את מקומנו בשלב הבא, כי כבר עם 6 נקודות ונשארו 8 משחקים. אז אני חושב שנוכל אפילו להפסיד כאן. אז בגלל שאם נצטרך כאן כנראה שליגה תקלה מדי, אנחנו נמשיך את הקווים בפרק הבא. אל תדאגו. לא צריך לדאוג. 2-0. 2 גולים. תזכרו, עדיין לא כתבתי לנו באתר, אם אתם רוצים שכל המשחק יהיה את הסיר כולם לקפוץ, או רק בגולים, אז בגלל זה בפרק הזה בכלל שמנו אותו. תענו. בטח שתענו, חברים. וגם תענו על הסקר שעשינו באתר. מה אתם חושבים שתהיה בסדרה הבאה? על מה היא תהיה? כן, אתם צריכים לענות. טוב, סליחה על העצירה הפתאומית, הייתה הפקעת גול. בינתיים 4-0 לנו, וכן, בזה נגמור פה את הפרק. אל תשכחו לענות על הסקר באתר, ולכתוב גם אם אתם רוצים שיהיה את הסקר כולם לקפוץ, רק בגולים או בכל המשחק. אז יאללה, כולם לקפוץ.